נו. מאפיה. כל רוסים מאפיה. מאפיה. אתה מאפיה. פפואס, בלד. מה זה פפואס? פפואס זה קניבל, בלד, מאפריקה. יותר טוב. כן, עם מקל ביד. מאיפה זה? מאפריקה. מה זה? זה סופה פפואסים. אתה יודע איזה יום מחר? דיביל. לא. לא? איזה? אתה יהודי? אתה פושע. ואתה לא יודע איזה יום מחר? לא. אתה פושע שנתנו... מחר נגמר המלחמה עם נאצים. 9 למאי. דיביל, בלד. אם לא צבא רוסי, אתה וכל המשפחה שלך נכנס באחד סבון של הרגליים נאצים. גם אתה? גם אני, אבל אני יודע, אתה לא. בגלל אתה קניבל. תגיד. אתה בלד נמוך. רגע, יש לי שאלה. ליברמן בצוהר. ליברמן. אתה בלד בבית סוהר צריך להיות ביומיים. בגלל אתה הביאו בלד עופות מקלקיליה בלד. כן. אבל באמת ליברמן בצוהר. כן, בצוהר. כל רוסים בצוהר. אחד אחד. מאפיה. אתם לקבלים על החשבון שלנו. על החשבון שלנו. אתם לקבלים טיקטס בלד בחזרה. בקסבלנקה. אתה יודע... קסבלנקה בלד. אתה יודע... מרקש. אתה גר במרקש, בלפלמות בלד, יהיה בסדר, לא צריך מיצובישי, לא צריך לעבוד. פלאפל, חומוס, טחינה, יש. ברוך השם בלד, 1 פיתה ביום ואתה שמח. למה אתה פה? למה? תגיד. צריך לעבוד קשה, לשלם ניסים, צבא, זה, למה בלד? היה במרוקו טוב מאוד, אתם חיים בלד, שמש, וואו, בננות, תפתח פה, בנן נפל בלד, מה קרה? דיבילים בלד. שמו אותך פה, להישרף בבודקן. לחזור לקסבלנקה, מהר בלד, מהר. לקבלים לכם, מחכים לכם שם. אני תכף יורד מהאוטו, אני אתן לך 2 מכות. כן, 2 מכות, אתה 2 פעמים יכול לעשות לי מוצץ בלד. תכף אני בא אליך. כן, היום זה הסוף שלך. בוא, אתה אוהב משהו חריף? אתה אוהב משהו חריף? רוצה חריף? אני רוצה רק בידך. יש בשבילך יש חריף, תוספת, ככה עושים. לא! ופיזדץ. ובאוטו אתה לא שף. אני יורד, אני לוקח לך את זה. כן. גנב. לך תזדהן בתחת, מניאק.